שלום לכולם, תוכנית נוספת של דרישת שלום מהשומרון, הפעם מהספרייה ביישוב שערי תקווה, יישוב קהילתי מקסים, מאוד מאוד מיוחד, נכיר היום הרבה תושבים מהיישוב הזה. איתי יושבת זהבית גולדשטיין, סוכנת ביטוח פיננסים, נעים מאוד. נעים מאוד. אז את הראשונה בסבב היום, קצת מתרגשת? לגמרי. לגמרי, אבל זה טבעי, דיברנו על זה קודם. תסבירי לי, לפני שאנחנו נכנסות באמת לתחום הביטוח, מה זה ביטוח פיננסים? ביטוח ופיננסים, זה שתי מילים שבדרך כלל מפחידות אנשים. ממש. זה תמיד נראה נורא, נורא, נורא מורכב ולא מעניין. כן, זה נשמע כזה רשמי, ולגדולים כן, ומאוגרים כן. בלבד. האמת היא שזה מאוד מורכב, מאוד מאוד מורכב, ומאוד מאוד מעניין ומרתק, ולא פחות, זה מאוד מאוד מאוד, מאוד חשוב. מן הסתם, מדובר בכסף שלנו, ברכוש שלנו, איך לגמרי. אנחנו שומרים על עצמנו. לגמרי. אז מה באמת עושים? לכולנו יש איזושהי תמונה בראש של איך החיים שלנו אמורים להיות, אמורים להיראות, כמו שאנחנו רוצים, זוגיות, משפחה, ילדים. כלב. כלב, חתול, יש לי גם וגם. גם לי. ואז אנחנו מתכננים ורואים את עצמנו בגיל פרישה עם צמיחה בנכדים וטיולים בחול וכולי וכולי. רק שהתמונה הזאת היא בין המציאות לבין מה שקורה, לבין החלום למציאות, היא קצת שונה. יש איזה ביג גאפ כן, ביניהם. כן. ובעצם פה את נכנסת לתמונה, נכון? נכון, נכון. זאת אומרת, המטרה שלנו היא להגיע עם, לחלומות שלנו, להגשים את החלומות שלנו, מבלי ליפול בדרך בכל מיני חורים שעלולים לפגוע בכסף שלנו. ואיך עושים את זה בעצם? אני עכשיו מגיעה אליך כלקוחה, אני לא כל כך מבינה בתחום. מה את מציעה לי? מה כדאי לי לעשות? אני חושבת שקודם כל, לפני הכל, אני חושבת שהדבר הכי נכון הוא לקחת איש מקצוע מנוסה, סוכן ביטוח ופיננסים, שקודם כל יעבור על כל הדברים שלי, על כל התוכניות, גם הביטוח, גם הפיננסים, גם החסכונות שלי, גם הנכסים שלי, שישאל אותי, שיעשה איתי ברור צרכים אמיתי, שיבדוק מה יש לי למול מה שאני רוצה. בסדר? אנחנו חשופים למה יכול לקרות בדרך. אז התפקיד שלנו, לחשוף בפנייך את כל הקלפים, להראות לך מה יש, מה אין, את צריכה להיות רק קשובה ולהגיד מה אני רוצה. אוקיי. עכשיו, את יודעת, אני ככה תוך כדי שאת מדברת, אומרת, בעצם אחד הסיכונים הגדולים נתקלנו בו בשנה האחרונה, שזה משבר הקורונה. בעצם מראה לכולנו כמה האדמה יכולה לרעוד, וכמה אנחנו לא בטוחים. בעצם דווקא כאן, הקטע הזה הביטוחי, לבטח את מה שיש לי, לבטח את עצמי, יכול להיות שגם יעזור לאנשים מבחינה רגשית, ולהתמודד עם כל המשבר הזה. יצא לך להתקל באמת עכשיו בתקופה הזו? בוודאי. ספרי לי משהו מעניין. אני רוצה להגיד שהמשבר של הקורונה בעצם נתן לכל אחד מאיתנו לחוות את מה שקורה באירועים אחרים. כי קורים עוד מלא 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 אירועים, סרטן לא עלינו וכל מיני דברים כאלו. אבל פה הוא ייחד את כולנו, משבר קהילתי. כולנו מרגישים מה קורה במשבר. כולנו חווים את המשבר. כן, וכולנו צריכים פתרון. נכון. וביטחון, שפה באמת... יודעת, ביטוח, ביטחון, זה משהו שבאמת היום יכול להרגיע אותנו. יודעת, משהו מאוד מעניין שקרה בקורונה, זה שהשימושים ברפואה הפרטית הוכפלה. אנשים רוצים ללכת לרפואה הפרטית, הם מפחדים ללכת לרפואה הציבורית. אנשים רוצים פתאום את הרפואה הכי מתקדמת שיש, את התותחים בתחום שיטפלו בהם. נכון, נכון. זאת, פתאום את רואה שאנשים מבינים שעולם הרפואה... המשמעות שלו הופכת להיות כפולה. בדיוק, כי חווינו פתאום איזשהו משהו על עצמנו. תמיד ביטוח בריאות, המנוי הזה שאנחנו עושים לביטוח בריאות, הוא כאילו רחוק, אנחנו כאילו עושים אותו למקרה ש... נכון, ופתאום אנחנו רואים שיש באמת משהו שמאיים עלינו. ואת יודעת, גם החרדה הקיומית הזו, היא באמת משמעותית. היום זה נוגע בכל אחד. אני חושבת שאין אדם... שלא מכיר מישהו שחלה בקורונה, או מישהו ש... עכשיו, גם עם סרטן, ברור שזה נוגע, אבל אנחנו אומרים, רגע, שנייה, זה לא קורה לכולם, תמיד אתה מעדיף לחשוב שלא יקרה לך. נכון. פה אתה לא יכול לדעת את מי תפגוש בסופר, ואתה באמת צריך להרגיש ביטחון. ביטחון זה היום, אני חושבת, אבן היסוד של כולנו. זה לא משנה באיזה גיל אנחנו בכלל. אם אנחנו צעירים, אנחנו דואגים להורים. מה מבחינה ביטוחית היום היית מציעה? את יודעת, משהו שנכון, אנחנו מדברות עכשיו באופן די כללי, אבל בואי נבנה איזושהי דמות של אדם בגיל פלוס מינוס בין 30 ל-40, שלושה ילדים, בית, גינה, אין לו הרבה ביטוחים, אין לו גם הרבה חסכונות, את יודעת,
לא יכול לקרות לי, ישראלי ממוצע. מה כן היית אומרת לו, בוא, לפני הכל, מה חשוב? אז זה מאוד תלוי. זאת אומרת, זה באמת משתנה מאדם לאדם. לי ולך יש הכנסות שונות, יש לנו הוצאות קבועות שונות, יש לנו הוצאות משתנות קבועות, יש לך צרכים ורמת חיים מסוימת שהיא שונה משלי. אין תשובה שהיא נכונה לכולם. Mm-hmm. יש דברים שהם חייבים מס לכולם. להתאים תנה על הרגל? לגמרי. יש דברים שחייב לכל אחד במדינת ישראל. על זה לא צריך לעשות דיון. נכון. תרופות בהתאמה אישית, תרופות שלא נמצאות בסל, ניתוחים, השתלות. גם ניתוחים בחול חלילה, את יודעת. כל הרפואת חול, זה ברור. זה ברור, זה חייב, אנשים כבר מודעים לזה. אבל אם אני צריכה שיתוח שקדים לילדים? תגידי, ואם אני אומרת לך עכשיו, את יודעת, אנחנו בפגישת עבודה, ואני אומרת לך, אבל תקשיבי, יש לי זהב בכללית ומושלם וזה וזה, והילדים, ומה אני צריכה עוד? וואו, שאלה מעולה, שאלה מצוינת. אז בוא נעשה רגע סדר למה יש לנו. יש לנו את סל הבריאות הממלכתי, שזה כל אחד יש, לא כל אזרח מדינת ישראל יכול להגיע למיון לקבל, להיכנס ולקבל טיפול. נכון. יש לנו את קופת החולים, יש לנו את המושלם. של קופת החולים, שכאן לא כולם עשו, אבל הרבה מאוד אנשים, 85% מהאוכלוסייה עשתה את הביטוח המושלם. אבל הרופא בקופת החולים לא יכול לתת לי משהו, לא יכול לתת שהוא לי לא בסל. שהוא לא נמצא לו בארגז הכלים. הוא גם לא יכול אחרי זה לפגוש אותי באופן פרטי היום. נכון. אז אם הילד שלי צריך לעבור ניתוח שקדים, ויש היום טיפול אחר, מחליף ניתוח, או בעולם האורתופדיה, או כל מיני הזרקות, כל מיני טיפולים שמחליפים את הפרוצדורה הפולשנית בקופת חולים, אני לא אוכל לקבל וגם לא יציעו לי אותה. נכון. ואם אנחנו רוצים לתת לילדים, שזה הדבר הכי יקר בסופו של יום, באמת את הטיפול הכי טוב, זה, אני כן מאוד בעד לעשות את הביטוח הרפואי הזה, גם לנו, גם לילדים, כי את יודעת, אנחנו נתקלים, זה לא משנה גם אם זה משהו באמת שהוא לא מסוכן, כמו שאמרת, ניתוח שקדים. אני מעדיפה שהילד שלי ינותח על ידי המנתח הכי טוב, שאני אוכל לבחור, שאני אוכל להיפגש עם מספר מנתחים, יושב לי בבטן, אפילו מה הגישה שלו לילד שלי, איך הוא יקבל את זה נפשית, זה מאוד חשוב לדעתי. לגמרי. אז קודם כל אני רוצה שנייה, לפני שאנחנו מסיימות, להגיד לצופים שאנחנו גם בקטע האחרון של התוכנית נדבר עם זהבית על משהו אחר. היא גם חברת ועד פה ביישוב ועוסקת הרבה מאוד בנתינה, בקהילה, עם הרבה מתנדבים. אז הנושא הזה הביטוחי והבסיס הזה של הרגליים היציבות על הקרקע מלווה אותה גם בחיים הקהילתיים שלה כתושבת היישוב וכמובן כבעלת עסק. אז לפני שאנחנו מסיימות, אני רוצה להגיד לך שתמתיני, כי אנחנו ניפגש שוב ונסגור איתך את התוכנית הכיפית הזאת. בכיף. אני רק רוצה באמת לתת עצה, אני חושבת שהיא הכי הכי נכונה. ואמרתי אותה גם קודם. אפרופו ביטוח בריאות. ביטוח בריאות זה מנוי. זה כמו שיש לנו מנוי בחדר כושר, מנוי בכבלים, מנוי בנייד הסלולרי. כן. זה נותן לך כרטיס, זה נותן לך כרטיס אשראי למימון, הוצאות רפואיות. ממש. תעשו את המנוי, תעשו את זה עם מישהו מנוסה, תעשו את זה עם מישהו ותמיד מקצועי. ותמיד צריך. לגמרי, תמיד צריך, לגמרי. אנחנו תמיד צריכים משהו. אין לך אחד שלא משתמש בסוף בדבר הזה. נכון. היה לי כיף לדבר איתך, זהבית. תמתינו, מיד אנחנו נדבר עם נלי יצחקי, נלי קוסמטיקס, קצת על יופי ועל כיף. חכו איתי. תודה רבה. חזרנו, איתי נמצאת נלי, נלי קוסמטיקס, מה שלומך? בוקר טוב, מה נשמע? בסדר, אנחנו עדיין פה עם הרקע המקסים של הספרים, אתה יודע, ספרים זה הדבר שאני אישית הכי אוהבת בחיים, אני קצת כבר מבוגרת, אני לא יכולה לקרוא הרבה, אבל אני נהנית מהריח הזה של הספרים של פעם, אז את קוסמטיקאית. נכון. כבר הרבה שנים, נכון? כן, קרוב ל-14 שנה. וואו. אני גרה פה ביישוב 16 שנים. וכן, מאוד מאוד אוהבת את המקצוע. יותר נכון, אני אוהבת את האנשים שבמקצוע. זה קצת להיות פסיכולוגית, נכון? וואו, ממש, ממש. כשאני חושבת על זה, אני מנסה לחשוב מה אני עושה, ולפעמים יש רגעים שקצת לא בא או משהו כזה, אני מאוד מאוד מתחברת לזה מתוך הלב, שזה פשוט חיבור עם אנשים שהוא באמת אהבה. כן. באמת, אבל. תראי, את גם עושה משהו מאוד חשוב. אולי בעלי לא יסכים איתי, כי הוא לא מבין אף פעם למה חשוב לי לראות טוב. אבל את יודעת, הנה, אני עברתי את גיל ה-40, וכשאני מחייכת אני מרגישה פה כאלה זה, ואני יודעת שיש לזה פתרונות.
ויש דברים שבאמת כאילו הייתי רוצה לדעת, מה היית ממליצה לנשים, בואי נגיד מגיל 30 כבר, איך אני יכולה לטפח את האור בשביל שהנסיגה הזאת תהיה איטית יותר, כי היא באמת מבאסת. קודם כל, תודה לאל, אנחנו נמצאים בעידן שיש המון המון דרכים לעזור עם מצבי אור. כמובן של כל מקרה הוא לגופו. תמיד אנחנו נתחשב, נסתכל על כל לקוחה ולקוח. יש לציין, גם לקוח. כן, היום גם גברים התחילו לטפח את עצמם, ברוך השם. בוודאי, בהחלט. ממש. צריך להבין מה קורה פה. כשמגיעה אליי לקוחה, אז אני אבדוק מה מפריע לה, מה הכי חשוב לה, מה התקציב שלה. נכון. כי כל דבר שאתה עושה, הוא, את יודעת, מה ההמשכיות? כי ברור. לבוא, אני רוצה להגיד פה לבוא משהו. לבוא פעם בזה לא תמיד עושה. זה לא עושה. זה כאילו איזשהו לעשות איזשהו וי. הייתי. וזה לא נותן לנו בעצם תוצאות. כי אנשים חושבים שזה אינסטנט, אין אינסטנט. זה בדיוק כמו ללכת לחדר כושר. נכון. זה בדיוק כמו לצחצח שיניים בבוקר. אנחנו עושים את זה כל יום ולא עושים את זה פעם בשנה. זה לשמר את האור, להבריא אותו, לגרום לו באמת... בדיוק. תדעת, זה גוף. יש פה המון המון פרמטרים. אני צריכה לדעת, הלקוחה שלי מעשנת, לא מעשנת. הלקוחה שלי עובדת בחוץ, היא חשופה לשמש. אחת הבעיות באמת שהכי הכי מפריעות וקיימות אצל הישראליות, למשל, זה פיגמנטציה. אז באמת, אנשים חושבים שהם יבואו וככה זה יעבור, ולא. אין לך הפקת קסמים. לא, אין לי הפקת קסמים, אני לא קוסמת, אבל אני כן יכולה לעזור. ברור. וכמובן, כמובן, כמובן, שאנחנו נשלב, אצלי בקליניקה, למשל, יש המון טכנולוגיות מתקדמות. מה לדוגמה? מאוד מעניין. למשל, יש לי מכשיר שנקרא אולטרסאונד במיקוד עמוק. אז אנחנו עושים טיפולים למיצוק האור. יש לי מכשיר שנקרא מזותרפיה בשילוב של גלי רדיו. עוד פעם, יש מה המון... זה עושה המכשיר הזה? המכשיר הזה הוא גם עושה ניקובים קטנים באור, שבעצם הוא גורם לפציעה באור, ואז האור שולח לשם זרם דם, ושולח לשם חמצן. הוא מחיה אותו בעצם. ואז נוצרת התחדשות של האור. אני רוצה, חשוב לי מאוד... לדבר באמת איך אנחנו בוחרים קוסמטיקאית, מה אנחנו עושים, כי אני נתקלת באמת בהרבה פעמים במצבים שאנשים מאוד רוצים לבוא, אבל הם נורא מפחדים, אולי זה יעלה לי יותר מדי, אולי זה יהיה לי יקר. אולי גם הנושא הזה באמת צריך להגיע ולהשקיע. לכי פעם ראשונה לגבות לקוסמטיקאית. תסתכלי, יש חיבור? לא תמיד יש חיבור. נכון. את סומכת עליה? את מסתכלת עליה ואת יודעת שאת יכולה לסמוך עליה? תשאלי שאלות. לשאול שאלות, לא, אנשים באמת נורא פוחדים לשאול, כי חס וחלילה, אולי ידחפו להם, אולי, לא. תמצאי את האחת שאת סומכת עליה. שיש לך חיבור וכימיה, ברור. שאת יודעת שהיא אומרת לך דברים בכנות, ופשוט תצמדי אליה. ממש. תגידי, בתור אמא יש לי שאלה, באיזה גיל מומלץ לך לטפל בבנות שמתחילות עם פיצי בגרות? גם בנים. אבל את יודעת, יש מין גישה כזו שאומרת, עדיף לא לגעת, לא לעשות. לא, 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 אוי ובוי, אין דבר כזה לא לגעת. אחד הדברים שאני נתקלת בהם, באמת, זה בגלל שיש לנו שינויים באנדרוגנים, בגיל ההתבגרות וההורמונים, ויש, בוא נגיד את האמת, הילדים לא מנקים את האור כמו שצריך. נכון. אז יש המון טיפים שאפשר לתת להורים, צריך לשים לב, למשל, שהילדים לפחות פעם אחת ביום שוטפים את האור היטב עם הסבון. הרבה פעמים אומרים לי, כן, אבל אני שוטף את הפנים עם סבון. אבל אתה עושה את זה מתחת למקלחת, והסבון לא נשאר לך אפילו דקה על האור. נכון. אז אין לזה שום אפקט. נכון. אני לא שמה, אני לא מצחצחת שנייה את השיניים וחושבת שפתרתי את הבעיה. נכון. אותו דבר עם האור. אני צריכה להתמיד, אני צריכה לשפשף. אז באיזה גיל צריך להביא את הבת או את הבן פעם ראשונה? תשמעי, להגיד לך שהיו אצלי גם ילדים מגיל 12 וגם 11, וזה פשוט באמת באמת אינדיבידואלי. כשהם מתחילים להתבגר ואת רואה את השמנוניות באור, פיצונים שיוצאים, לא להזניח, להגיע ולהתחיל. לא להזניח, להסתכל גם על ההורים, הילד יוצאים לו שניים, שלושה פצעים, כדאי להגיע לפני שאנחנו מגיעים למצב, לפני שאנחנו נגיע למצב שאנחנו נראה... למצב שהוא אקוטי אחר כך, בטח. זה גם פוגע להם בנפש, הם לא רוצים לצאת מהבית אחר כך. כן, להתחיל מוקדם. אחד הדברים שמאוד מאוד חשוב להגיד, הרבה פעמים אני רואה בנות צעירות, יש להם סיור על הפנים ופצעים. אז האנשים, אוקיי, זה תורשתי, זה גנטי, רגע אחד.
אני ממש מבקשת, קודם כל, לא לפחד, ללכת לאנדוקרינולוג, לבדוק אולי, לפעמים זה יכול להצביע על בעיה של שחלה פוליציסטית, כן. בעיה הורמונלית. נכון, נכון. אז לפני שמסירים את השיער, לפני שמתחילים לעשות כל מיני דברים, ללכת לרופא. הרבה פעמים אנשים נבלים, אומרים, מה אני אקח את הבת שלי לרופא נשים בגיל 12? לא, אז לכי לאנדוקרינולוג. נכון, אבל תבדקי מה קורה איתה. כן. נלי, אני רוצה לומר לך שקודם כל מאוד נעמת לי, והיה לי כיף להכיר אותך. גמת לי. זה גם נושא חשוב. תמיד, את רואה, זה דברים שאומרים, יש לנו לדבר והכל, וכן, זה עובר כי זה כל כך כיף וזה כל כך נעים. ובאמת, בתור אימא, אני ממש ממליצה לקחת את הילדים כמה שיותר מוקדם. נכון. הגדולה שלי תמיד אומרת לי לעשות את זה. עכשיו היא יושבת לי על הוריד, מן הסתם, כי, את יודעת, את הטעויות אנחנו עושים על הילדים הגדולים. אז תעשו את זה. תטפלו בכם ובילדים, זה חשוב. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות, ואנחנו ניפגש עוד מעט שוב. תמתינו, שווה לחכות. חזרנו מפרסומות, עדיין כאן, מיישוב שערי תקווה, הייתי נמצאים אב ובת, אבי ונטלי פרץ קידן, נכון? אני אומרת את זה כי קודם היא אמרה לי, תקשיבי, שמרתי על השם של אבא, אבל עדיין בעלי צריך קבל, אז הנה בעלה, אנחנו שומרים על שם המשפחה, כבודך במקומך מונח. זה דבר ראשון. טוב, אז אתם עוסקים בנדלן. בשומרון, אנחנו מדברים בעצם על רימקס, לב הארץ, ראש העין, אריאל, יישובי השומרון, אתם מאוד פעילים ומאוד אידיאולוגיים לפי מה שאני יודעת, נכון? כן, אנחנו מאוד אידיאולוגיים. אני הגעתי לשומרון לפני 34 שנים, הייתי קצין צעיר בצבא, באתי לבקר חיילים שלי בשומרון, הגעתי לאריאל, לאחת הגבוהות לרוב הבית, התאהבתי בשומרון והחלטתי שאני עובר לגור בשומרון. מאז אנחנו עברנו לגור ביישוב ברקן, מזה 22 שנה. פרשתי מהצבא ופתחתי קריירה שנייה בתחום הנדלן במסגרת של חברת רימקס, רשת בינלאומית, עולמית. בארץ אנחנו חברה מאוד גדולה. אתם גם מאוד מוכרים באזור יהודה ושומרון, אני יודעת. אני מתגוררת באריאל, אני רואה המון שלטים שלכם כמעט בכל פינה. אני גם עושה את התוכנית המקסימה הזאת ומגיעה ליישובי השומרון אחת לשבוע. ורואה הרבה פעילות. דרך אגב, כשדיברנו, אמרת לי שכשמגיעים אליך למשרד שיש לך גם בראש העין, זוגות שאתה מרגיש אידיאולוגית שהם מתאימים לשומרון, אז אתה ככה עושה עבודה של עבודת קודש, כמו שאני קוראת לזה. כן, בהחלט, יש לי לזה שותפה. נטלי הייתה גרה בראש העין בהתחלה, כשפתחנו את המשרד. בשנתיים האחרונות היא עברה לגור בחזרה בברקן. ושנינו ביחד ממנפים כל אדם, כל לקוח, שאנחנו רק מזהים שיש לו איזושהי זיקה למקום, זיקה, כן. מחשבה, תקציב שיכול לשנות אותו במקום לקנות דירת 4-5 חדרים בראש העין, להביא אותו לשומרון לקנות דירת גן גדולה. או בית, לפעמים זה ממש בית פרטי עם חצר במחיר של דירה, נכון. עם חצר ודברים כאלה אנחנו עושים את זה בשמחה רבה. ונטלי כאן תקף תספר לך גם איך אנחנו עושים את זה, כי היא תורמת לזה המון. כן, זה בדיוק מה שרציתי לשאול אותך. איך את עושה את זה? באמת, איך את מזהה קודם כל את הטיפוס שמתאים לגור בשומרון? ואיך את מביאה אותו לכאן? אני לא יודעת אם זה נקרא איזה לזהות את הטיפוס שמתאים לגור בשומרון, כמו מתוקף העבודה שלי, אני עושה משהו שנקרא ברור צרכים אצל הקונים שאני פוגשת, גם מוכרים לפעמים, שהם בעצם צריכים להמשיך הלאה ולקנות נכסים אחרים. אנשים שבעצם מבחינה אידיאולוגית, וגם, את יודעת, יש המון, אני יכולה להגיד שגרים בשומרון, אם אנחנו נראה את הבחירות בסופו של דבר, לא כולם... נכון. אין פה 100% רוב ימני, אני אקרא לזה, אבל... תקציבית לפעמים גם. גם תקציבית, וגם באמת מחפשים את האיכות חיים, את רמת החיים הטובה שהשומרון יודע להציע. אני חושבת שאנשים לא באמת יודעים מה יש פה. מי שלא גדל פה ומי שלא מכיר את האזור, לא יודע באמת מה יש לאזור הזה להציע.
והמון פעמים מלחשוף אותם לזה ולהראות ואת להם יודעת, את האזור. ואת יודעת, אני גדלתי בצפון תל אביב, okay. ואני רוצה להגיד לך שעם כל האיכות חיים המדהימה ברמת אביב, כן. אני לא חוזרת לשם. כל כך כיף לי לגדל הקהל... את הילדים. אוקיי, יש מדהים. פה את העניין של הקהילתיות. נכון. יש את חיי החברה. אני גרה ביישוב שהוא מאוד מאוד קטן, נכון. יחסית. אנחנו פחות מ-500 משפחות. אבל הוא מאוד קהילתי והוא מדהים. מאוד קהילתי, מדהים. מרגיש קצת כמו קיבוץ. אנחנו מסתובבים עם הילדים בגלולים. כן. משמינים, אז אנחנו קוראים לזה קיבוץ. וזה נותן לי קצת משהו שונה. הוא אמר שגרתי בראש העין כמעט 6 שנים, 5 שנים גרתי בראש העין. קודם כל כן, כי אני מאוד קרובה למשפחה שלי. ומבחינה הנוספת שככה, הדבר הנוסף שהיה חסר לי, זה באמת הסוג של הערבות ההדדית שיש ביישוב שלי ואין בעיר. נכון. אז יש לי חברה פה, חברה שם. וזה ערך מוסף מאוד גדול. נכון. כשאת רוכשת בית, את יודעת, השכנים, מי גר איתך? איפה נכון, את חיה? אז קודם כל השכנים. דבר שני, זה באמת האפשרות לקנות רמת חיים יותר טובה. נכון. בית יותר גדול, באזור שהוא יותר ירוק, יותר אם אני אקח לצורך העניין שכונות חדשות, כמו פסגות אפק, שכונה מאוד יפה, מאוד שווה לדווח ארוך, אני מאמינה שהיא תהיה גם הרבה יותר טובה. אבל הילד, אני אפחד לתת להסתובב לבד. אבל בדיוק, הילד שלי, אני לא יודעת אם אני אתן לו להסתובב מעבר לגינה, וגם בגינה זה איתי ביחד. נכון. או את יודעת, ברגע שיהיה פער מספיק גדול בין הבנות שלי, אז עם אחותה הגדולה, נכון להיום בברקן, אני יכולה לתת לילדים ללכת ולטייל בחוץ. נכון. הדבר היחיד שהם צריכים להיזהר ממנו זה מכוניות. וגם שם נשים יחסית ביתיות. ואפילו בנושא הזה, מטפלים בצורה מאוד מאוד חזקה ביישובים, ודואגים באמת שתהיה מודעות מאוד גבוהה לילדים ולסביבה. הרבה יותר קל למקד 500 איש מאלפים. אנחנו מזהים כאן תנופה מאוד מאוד גדולה של משפחות שבאות לשומרון. אני חושב שמחסום אורנית מבחינת הרבה אנשים במדינת ישראל כבר מעבר אורנית הוא שם למחס הוא שם קיים כמשהו שהציבו אותו מבחינה כזו או אחרת ביטחונית אבל היום אנשים הקו הזה מטושטש מאוד. אנשים באים לגור בשומרון נכון משפחות צעירות מקומות, מכל מיני אזורים אני רואה את זה בברקן, אני רואה בנופים, נכון. משפחות באות. זה גם מאוד קרוב, בוא, נכון, חצי שעה אתה במרכז הארץ. חצי שעה זה, את יודעת, יש גם לפעמים שאת יכולה לעשות את זה ב-22 נכון, דקות בנהיגה. נכון, אבל תחשבי שאם אני נכון, מגיעה עכשיו סתם מרעננה, אני רוצה לנסוע לרמת גן, הפקקים שיהיו לי נכון, בדרך, נכון. אין לי אותם פה. נכון. אני מגיעה הרבה יותר מהר, אני קרובה יכולה, יותר. לפי תוכניות שאני רואה ודברים, תהליכים שמתנהלים קדימה, אני גם רואה שזה הולך להיות הרבה יותר נגיש והרבה יותר מהיר בעתיד. אז שווה להשקיע בשומרון, שורה התחתונה. ברור. לבנות פה משפחה. אני רוצה בעניין הזה לחדד, אנחנו כאן. ראש המועצה האזורית שומרון יוסי דגן אומר שהרעש הכי נעים באוזניים שלו זה רעש של בנייה. ובשביל למכור את הבתים שבנינו צריך אתכם. אז היה לי כיף מאוד מאוד להכיר אתכם. אני מאחלת לכם שיהיה לכם המון הצלחה. תודה רבה. תמשיכו לעשות את הדברים המקסימים האלה. ואנחנו נצא להפסקת פרסומות נוספת. תמתינו, נחזור. חזרנו מהפסקת הפרסומות, עדיין כאן ביישוב שערי תקווה. איתי נמצאים צביקה בר, חבר ועד היישוב, ויחיאל קפח, מזכיר שערי תקווה. נעים מאוד. אתם יודעים, אנחנו ככה לקראת סיום התוכנית, ובאמת חשוב קצת לתת במה ליישוב עצמו, יישוב מדהים, מאוד מטופח. תמיד כיף להיכנס אליו, יש פינת חי בכניסה, והכל כזה, באמת תחושה של קהילתיות מאוד גדולה. רציתי להתחיל איתך דווקא, צביקה, בנושא דמוגרפי. תן לי קצת תיאורים, מי התושבים ביישוב הזה? מה... כמה אתה נהנה לגור פה? אוקיי, אז קודם כל זה יישוב נורא מעניין. ביישוב שערי תקווה זה ועד מקומי למעשה, והוא אחד הוועדים, כמובן אנחנו שייכים למועצה האזורית שומרון, אבל אחד הוועדים המקומיים הגדולים בישראל, יש כאן מעל 6,000 תושבים. וואו. זה יישוב ענק. אנחנו ממוקמים באזור שער השומרון, ליד היישובים אורנית, עץ אפרים ואלקנה, ובין היישובים יש... אתם ממש גבולים, זאת אומרת, זה כמעט לא, אתה יודע, זה ממש בכניסה, אתם חצי... אנחנו ממש בכניסה. על ראש העין. פרבר של ראש העין, מה שנקרא. אבל אנחנו, יש שיתופי פעולה מאוד יפים בין היישובים, בין
חלק מבתי הספר הם משותפים, והילדים חברים אחד של השני. זה יישוב עירוני במהות שלו. אנחנו אמנם מתנהגים הרבה מאוד כיישוב קהילתי, ובקורונה ראינו את זה, ועוד מעט גם נדבר על זה יותר. זה יישוב עירוני עם מאפיינים מאוד קהילתיים, ערבות הדדית, כמו שתמצאי ביישובים קטנים. מה זאת אומרת יישוב עירוני? כאילו, אני מנסה להבין את החשיבה הזו, התושב, איך זה משפיע עליו? תראי, מה זה יישוב קהילתי בעצם? יישוב קהילתי זה שכל מה שסובב אותו זה חיי הקהילה. שערי תקווה זה יישוב שיש כאן הרבה מאוד אנשים שגרים כאן, באים לכאן בערב, יוצאים מהבית בבוקר, וכאן זה נגמר. זה יישוב שהוא מעין יצור קהיליים כזה, וזה היופי שלו, כי נוכל למצוא כאן הכל. אפשר להגיד שבשערי תקווה, אם אנחנו רוצים לבדוק מה זה עם ישראל, מה זה התרבות הישראלית, אז אפשר להגיע לשערי תקווה. יש כאן דתיים, יש כאן את דתיי הרצף, מה שנקרא, על כל המגוון שלו, מדתיים שיענו לי בשבת לווטסאפ, ודתיים חרדים, יש כאן הכל. יש כאן חילונים, יש כאן מסורתיים. אם אנחנו נסתכל על תוצאות הבחירות בשערי תקווה, אז נראה פריסה של כל המפלגות, אולי חוץ מהמפלגה, הרשימה המשותפת, אבל... מן הסתם. אבל, ואולי גם את זה נמצא כאן, רומזים לי שגם את זה נמצא כאן, יש כאן הכל. אוקיי. פסיפס של עם ישראל, בכל יופיו, בכל הערבות ההדדית שלו, זה שערי תקווה. יש לנו כאן מעל 2,100 ילדים. וואו, זה המון צעיר, ילדים. זה יישוב צעיר, ודיברנו קודם על הרעה של בנייה בשומרון. כן. אז כאן שומעים את פעיית התינוקות, את צחוק התינוקות, את המשחק שלהם בימי הקורונה פחות, אבל עדיין אנחנו שומעים אותם, ועדיין רואים אותם, אנחנו בטח שומעים את התסכולים אותם. שלהם, מהפורטנייט וכל המשחקים האלה שהם יושבים בהם עכשיו. ואנחנו שומעים אותם, ואם אנחנו בודקים למה אין לנו, אנחנו מדברים עם הילדים הרבה מאוד, אז יש לנו כאן, זה יישוב צעיר מתחדש. יש לנו 12 גני ילדים. והמון גני שעשועים. והמון גני שעשועים, הגן הנפלא. המון. מעבר לגני השעשועים, ומעבר לכל הבנייה שאנחנו דואגים שיהיה לנו כאן, שתהיה לנו כאן, יש לנו כאן המון פינות חמד. חלקן מתוכננות, וחלקן, אם נצא כאן למטע זיתים הסמוך, אז נראה שומרה עתיקה מאוד, ונמצא בור מים. ואנחנו דואגים גם לפעילויות, שיהיו סביב הדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו מזינים את התושבים, לא ליהנות רק מגני השעשועים, אלא ללכת לגבעת הארנבונים ולראות שם קרקומים שפורחים, ובאמת ביום שישי האחרון הייתה כאן פעילות טבע, שהתושבים הדריכו בהתנדבות, 4 תחנות פעילות באתר הארכיאולוגי, יש לנו כאן גן ארכיאולוגי, ובפינות החמד, סביב בעלי חיים והצמחייה, באמת, ראינו שגם אם אנחנו כבר גרים בטבע, בעיקר עכשיו, בתקופה הזו, בתקופה של הפריחה המדהימה הזאת, לתת לילדים שהם לא יכולים להיפגש עם חברים, אז לצאת לטבע. נכון. תיהנו מהמקום שאתם גרים בו, כי באמת יש לנו כאן מקום נהדר, יש לנו 4 תנועות נוער. וואו. יש לנו את בני עקיבא כמובן, תנועה חשובה, יש לנו את האיחוד החקלאי, ליבי תקווה, פעילות של הצופים בשילוב אורנית. מעבר לזה, יש לנו הרבה מאוד פעילויות נוער. יש לנו רכזת נוער ומחלקת נוער, מחלקת תרבות, שדואגות להם למגוון עשיר מאוד של פעילויות. פעילויות לגיל השלישי, אנחנו מאוד מאוד משקיעים בגיל השלישי, אנחנו רואים את זה, את דור המייסדים של היישוב, שהיום אנחנו רואים אותם כבר פחות פעילים מבחינה בנייה, אבל אנחנו לא שוכחים אותם ברגע, והם פעילים והם שותפים. חשוב לראות בהם, שותפים. יש לנו... נגיד לי הספרייה. אתה יודע, פעם שאנחנו היינו ילדים, זה היה סוג מאוד בסיס כזה בחיים שלנו. היינו הולכים, הם מחליפים ספרים וקוראים. אתה מרגיש שילדים פה קוראים? אוהבים לקרוא? אז... משתמשים מספיק בספרייה? אז בדיוק לפני שנייה קיבלתי נזיפה מהספרנית על זה שהבן שלי כבר שבוע לא החליף ספר. אה, באמת? אז הספרנית כאן לאה, והצוות המסור של הספרייה, באמת מסור, יודע להתאים לכל ילד את הספר שמתאים לגיל שלו, והיא אומרת, אתה עוד לא הגעת לגיל של הארי פוטר, חביבי, אתה עדיין לא יכול להתקדם לשם. אני מקווה שאת ממליצה על הסופית, אנשר לי, אני מאבון לי, ספרים מדהימים בתור ילדה, אני חייבת להמליץ עליהם פה כשאנחנו בספרייה. ובאמת יש כאן גם מה שחשוב לראות שבאמת אנחנו יודעים להתאים ולאה וצוות הספרייה וצוות התרבות של היישוב דאג להתאים גם לתקופת הקורונה. זאת אומרת, אם אסור לילדים להיכנס לספרייה, אז יש כאן ארגזים בחוץ, אפשר, אנחנו לא יכולים לראות את זה, אבל יש ארגזים בחוץ שילדים הזמינו מראש את הספרים שלהם. זאת אומרת, הקורונה זה לא תירוץ, לא לקרוא ולא לעשות פעילות. ולא לחיות, נכון? ולא לחיות, בדיוק. טוב, עכשיו אני קודם כל מודה לך, אתה יודע, נתת לי פה נתונים מרשימים על יישוב מרשים וצעיר,
ואני עוברת רגע אליך, יחיאל, מה נשמע? אתה ככה יושב בשקט, כל השיחה הזו מקשיב. אבל תן לי קצת, אני יודעת שאתם ועד, ועד שעובד מול המועצה. ומאוד חשוב לכם שיתוף הפעולה מן הסתם עם המועצה שעובד. תן לי ככה נקודות משמעותיות, משהו שבאמת יכול להבהיר איך ההתנהלות הזאת מתרחשת. אז שנייה לפני שאני אגיד לך על היחסים בין היישוב למועצה, אני רוצה רגע להגיד מילה על העשייה המדהימה שיש בשערי תקווה. בשערי תקווה יש רוח של התנדבות, משהו שהוא באמת יוצא דופן. יש פה קהילה מדהימה, אנשים מדהימים שנותנים, יש פה הרבה פעילויות של חסד ושל רוח עשייה והתנדבות באמת שהיא יוצא דופן. ואני רוצה קודם כל להגיד תודה גם לצביקה שהוא חבר ועד בהתנדבות וגם באמת לעוד מאות מתנדבים פה בקהילה ולליאורה שלא כאן שיושבת ראש הוועד. כן, אבל היא עזרה לנו הרבה. כן, נכון, בהכנה גם של הדברים, אז אני חושב באמת שמגיע להם תודה רבה וזה לפני הכל. בהחלט. ואני חושב שזה מאוד מאוד חשוב. גם דרך אגב אתמול סיפרו לי על הפרויקט הנפלא הזה, המטמון, ושלחו לי תמונות של חנות יד שנייה מדהימה. אני רואה את התמונות ואני פשוט נדהמת איזה השקעה יפה, והפרקט, והעיצוב, וכאילו אני נמצאת בחנות בכיכר המדינה, והיא חנות יד שנייה, מדהים, וזה התנדבות. כן, הכל התנדבות, חנות המטמון, זה בעצם חנות יד שנייה, שתקנו את המקום למקום אחר, ונתנו לה נופך עוד יותר קהילתי ממה שהיה קודם. באמת, זה נהיה מין מרכז קהילתי, לצערי, עכשיו בקורונה אנחנו קצת פחות פעילים שם. כן. ועדיין יש הרבה פעילות, אבל לא מה שרצינו, כי רצינו להעצים שם פעילויות ממש קהילתיות רבות. כרגע זה משמש בעיקר כחנות יד שנייה, וזה באמת פרויקט מקסים. זה אחד מתוך הרבה פרויקטים שיש, ואולי תכף אני ארחיב עליהם. רק נחזור לשאלה שלך לגבי היחס. היחסים. במועצה, באמת, כמו שצביקה מקודם אמר, היישוב הוא יישוב... עכשיו, מה שנקרא, הוא לא מועצה מצד אחד. מצד שני, הוא כן מתנהל כמו כמעט מועצה, והוא תחת מועצה אזורית שומרון. ובאמת, היו כאן קצת מתחים בין היישוב לבין המועצה בשנים שעברו, והוועד הזה ביחד עם יוסי דגן, ראש המועצה, הצליח להביא באמת לאיזשהו חיבור נכון, והגיעו לאיזשהו הסכם גישור שהיה לסכומי כסף גדולים שהיו בין היישוב למועצה, ואנחנו היום מצליחים לעבוד בשיתוף פעולה באמת טוב עם המועצה, ואנחנו כל פעם מנסים להתקדם עוד שלב ועוד שלב, ואנחנו צולחים כל פעם עוד משוכה. ובאמת זה בהשתדלות. תראה, כל עוד תבנו, כל עוד תבנו, יוסי יעזור לכם. אתם רק צריכים לבנות. אם הוא רואה בגר, הוא מאושר. אז זה ככה בפן של המועצה מול היישוב. פנים יישובית, בעצם הוועד החליט שיש לו שתי רגליים מרכזיות שעליהם הוא עומד. יש את הרגל שהיא הקהילתית-חברתית, ויש את הרגל שהיא התשתיתית-פיזית. בעצם הוועד נתן וייב מאוד גדול לנושא של הנושא הקהילתי. בעצם עיריית הפתיחה הייתה פתיחה של 14-15 ועדות שנפתחו, עם יותר מ-100 מתנדבים שנכנסו לוועדות. וואו, כמות עצומה. כמות עצומה, וזה מעגל ראשון, כי יש עוד מעגלים שעוטפים את הוועדות, באמת יש כאן מאות מאות מתנדבים שעובדים כאן, והכל כמובן זה התנדבות מלאה, זה מדהים לראות את זה. בעצם ברגל הזאת של הקהילה, הוועד החליט שהוא גם מקצה לדבר הזה כוח אדם מאוד גדול, ומשאבים, ופתחו כאן, העצימו את המועדון, את המועדון ותיקים שמקודם דיברו עליו, הוא עובד כמה ימים בשבוע ברציפות, יש גם מועדון שמה. שזה משמעות מאוד גדולה היום. מדהים. מאוד גדולה. מועדון יולדות שנפתח, יש את ליבי תקווה שנפתח, יש את פרויקט תהילה של המועצה ושהיישוב מגבה אותו. כן. ונתנה מקום. זאת אומרת, יש פה באמת עשייה מאוד מאוד משמעות. ואיך אתם נערכים מבחינת קורונה? בתקופה הזו? אז זהו, בקורונה, בעצם כל הדברים הקהילתיים הוסבו לטובת פעילות שהיא סמי חירום, וראינו כאן בז אדיר של מתנדבים ביישוב, שממש דאגו פה מרמה של לדאוג לאנשים לתרופות, לאוכל, להוציא את הכלב לילד. מדהים, מדהים. למשפחה של מבודדים, וזה היה פשוט מדהים. אני רק אגיד במילה, הרגל השנייה שאנחנו עומדים עליה, זה רגל התשתיתית, באמת אנחנו עושים כאן עבודות עומק מאוד משמעותיות בנושא התשתית. יש לנו, הכל זה בתוכניות אב רבות שנים ועם רב שלביות. אז לתושבים אני אומר, אני מניח שגם התושבים יצפו בתוכנית הזאת. ברור.
אנחנו צריכים קצת סבלנות ואורך רוח כדי לראות את כל הדברים האלה, זה דברים שלוקחים באמת... ברור, זה דברים שלוקח זמן וחשוב לעשות אותם. צריך סבלנות, ואני מקווה מאוד שנראה פרי, את פרי המלך. וגם שהתושבים יזכו לראות. מדהים. היה לי כיף לשוחח עם שניכם ולהכיר אתכם. אנחנו נצא למעברון קצר, ואנחנו מיד נחזור לקטע האחרון עם זווית גולדשטיין, שתדבר איתנו שוב עוד קצת על רוח ההתנדבות בקהילה המקסימה הזו. חזרנו ממעברון קצר, אני עוד פעם עם זווית המקסימה שהתגעגעתי אליה מאוד. כיף לי. כן, גם לי כיף. ואת יודעת, אנחנו עכשיו בדיוק היינו בשיחה עמוקה על הרוח ההתנדבותית, הקהילתית, ביישוב המקסים הזה, ואני יודעת שאת לוקחת חלק מאוד גדול בעשייה הקהילתית כאן. אז קודם כל בואי תמצאי לי את הסיפור הכי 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 יפה שיש לך, שקשור בהתנדבות, ובואי נפתח איתו. וואו. טוב, אבל אני חייבת, זה משהו ככה שהייתי קצת מעורבת בו ברמה האישית. נו נדר, עוד יותר טוב. רכילות מדרגה ראשונה היא הכי טובה. השנה, בעקבות הקורונה, הרי לא יכולנו לעשות טקס יום השואה. אז פנינו לנצולי השואה פה ביישוב, ועשינו סרטון. סרטון שלקחנו מתנדבים מתוך הקהילה שהם ראיינו את ניצולי השואה, והם ממש שימשו לנו השראה איך לעבור את התקופה הזאת. וואו, את יודעת, לא חשבתי על זה, שבאמת, את יודעת, אלף הבדלות, הקורונה היא לא מגיעה לציפורן הקטנה של הנזק והטראומה של השואה, אבל הכוח שהם באמת, הכוח והסיבולת ואיך לעבור, ומה למדתם מהם? מה בעיקר? זה בסדר, זה מרגש, אני יודעת. האמת היא שזה היה מאוד מרגש. אני יודעת, אני רואה, וזה הכי מרגש גם את הצופים לראות שאת מתרגשת. כן, זה היה מאוד מרגש לבנות את זה. האנשים עצמם, טוב, בכלל זה אפשר להגיד על כל תושבי שערי תקווה, אבל הם ממש נתנו לנו השראה. חיזקו אותנו. הם חיזקו אותנו. הם חיזקו אתכם. זה מטורף. זה מדהים. זה מטורף. וואו, ומה עוד אתם עושים פה? את יודעת, אני כן הייתי רוצה להרחיב טיפה על הפרויקט הזה של המטמון, כי נורא רציתי להכניס את זה לתוכנית ולא הצלחנו. ואני רוצה להבין איך זה נולד. את יודעת, בהמון מקומות יש, אבל זה לא נראה ככה. וואו. זה נראה באמת... אז מה, מי היה הרוח הזו ש... קודם כל, היה לנו ויז'ן למטמון, להפוך אותו באמת לאיזשהו מרכז קהילתי, אולי גם קצת יותר לנשים, אבל, אבל הוא אוצר קהילתי. זאת לא רק חנות יד כן. שנייה. אז לקחנו תושבת יישוב שהיא מעצבת פנים, והיא התנדבה. כל קורה פה, יש פה און אנושי וחברתי. בואי נפרגן לה, איך קוראים לה? מעיין כהן. מעיין כהן, מעיין, תותחית, זה יצא מדהים. תותחית על. משהו. אז החנות יד שנייה הייתה מטמון גם קודם, מטמון במובן שבאמת זה היה אוצר גם קודם. אבל העברנו אותו למקום שהוא יותר נגיש, שיפצנו אותו, גם כל השיפוץ היה על ידי המתנדבים, היישוב גם עזר כמובן, בדברים הגדולים שהיה צריך, אז היישוב עזר. אי אפשר לפספס אותו, אם תצאי רגע פה מה... אני אגיד לך מאיפה לצאת, את לא תפספסי, זה מבנה כחול, הוא מאוד בולט. אוקיי. התושבים תורמים בגדים, מה שצריך ללכת למחזור וכבר אי אפשר להשתמש ברור. בו, זה, וחלק הולך לחנות. אבל את יודעת שאומרים את זה, כשאמרת לי את זה אתמול שדיברנו בטלפון, אז אמרתי, אוקיי, אז בגד משומש, הוא יראה כמו בגד משומש, אבל לא, אני מסתכלת בתמונות, ואני רואה ג'ינסים מקופלים חדשים כאלה, ואני רואה כמיני דברים שבאמת, הם נראים טוב, זה לא משהו ש... לחנות, אמרת מקודם שלא מבשת קר המדינה. ממש. היא חנות יפהפייה. כן. היא חנות יפהפייה. עכשיו, מעבר לזה שהיא חנות יפהפייה, וכיף להיכנס אליה, פריט עולה בין 5 ל-20 שקלים. מטורף. 5 שקלים ל-20 שקלים. הכסף חוזר חזרה לקהילה דרך פעילויות, דרך תרומות לנזקקים שצריכים לפני החגים להתחדש בבגד. בבגד, ממש, נכון. עכשיו הן פותחות גם סדנת יצירה. יש הן גם לילדים או שזה רק למבוגרים? בגדים? יש גם קצת לילדים. הרוב זה מבוגרים. הרוב מבוגרים, צריך לפרגן לבנות.
אי אפשר שום פרויקט, אי אפשר להרים בלי משוגעים לדבר. לגמרי. אז זה צריך לפרגן לרחלי שליט ולעדה רז שמנהלות את המתמון, למיכל ש... שהוזמנו לכאן, אבל לא יכלו להגיע לא היום. לא יכלו להגיע. לא נורא. שהקטע את הרעיון. אבל הם קיבלו פה את, את הבמה על המקום הנפלא הזה, ובאמת חשוב לי להגיד שצריך להגיע ולראות את זה, זה פשוט מדהים, מדהים. לקראת סיום, עוד משהו קצר כזה, יש לנו ממש כמה... אני רוצה להגיד, רגעים. באמת, ההון האנושי והחברתי פה הוא המפתח להצלחה. בשנת 2018 התחלף הוועד, והוא בנה מערך של ועדות, כמו שיחיל הזכיר, ועדות ומתנדבים שרק הלך והתעצם בתקופת הקורונה. אני חושבת שזה השילוב הזה של ההון החברתי, יחד עם, עם פעילות הוועד, זה המפתח להצלחה. מדהים. היה לי מדהים, היה לי נפלא לדבר איתך פעמיים בתוכנית הזו. תודה רבה, תודה שבאתם. כן, בהחלט, ותודה גם לכם שהייתם איתנו וצפיתם. אנחנו כמובן שבוע הבא נפגוש אתכם יישוב אחר בשומרון. אני מאחלת לכם חג חנוכה שמח, המון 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 אור, המון שמחה וכיף, וניפגש. חג שמח.